טוב, איזה חבר'ה כיפים, משתבח שם עולם. היה כיף לבוא לפה שעה וחצי, תאמין לי. אז אפשר להתחיל? כן. אני מרגיש טברנה, נשבע לך. זה הטברנה שלך, ככה. כן. זה לא פעם ראשונה ולא שנייה, ככה. משתבח שם עולם. איך אני שמח שאני הזמר פה היום. מושב שיבולים, ערב טוב, קהל קדוש. סגור. אילן, אתה מוכן צדיק? זה, אתה יודע, מושב שיבולים, זה החבר'ה פה. אם אתה עושה טעות, אתה מקבל מטען זרחן מתחת לאוטו כפרה. אני קלעתי פה את החבר'ה. זרחן? אתה אומר טיל כתף, יא ביי. מינימום. מושב שיבולים, ערב טוב, קהל יקר, אהוב, קדוש. בעזר השם יתברך, בשם השם, נעשה ונצליח. הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, בכל הברכות כולם, ובכל מילה דמיטב אמן. אז באמת נדיר שאני מגיע עם כמה שיעורים, אני בדרך כלל מגיע עם כמה, בוחר מה לדרוש, אבל היום עברתי פה איזו סחיטה קטנה באיומים, אז אני אחרי ביחד של כולנו החלטנו פה לדרוש דרשה, שכל הדרשה הזאת מדברת מתוך גמרות, שלושה גמרות, לצורך העניין, מי שרוצה לדעת פה הגמרות האלה, זה כתובות סמכי, וגם בהמשך, גיטין נונבב, והגמרה בתענית יוטט, הגמרה מביאה בשלושת המקומות האלה, יש קצת גמרות לפני וקצת אחרי, אבל שלושת הגמרות האלה, כתובות סמכי, גיטין נונבב, תענית יוטט, מביאה שם על אדם שנקרא נקדימון בן גוריון. נקדימון בן גוריון, אם אני באמת יוציא את עצמנו שנייה אחת מהגמרה בתענית, ששם מתחילה הגמרא לספר על נקדימון, אז היא ישר זורקת אותנו, שולחת אותנו לגמרא גמרא יקרה בנון וב, בגיטין, מי זה היה נקדימון בן גוריון? אז באמת נקדימון בן גוריון, הוא היה איש באמת יקר בעם ישראל. וכמו שאני, את השיעור הזה שבניתי, דרך אגב, בניתי אותו, על שיעור שייסד אותו בכוח בטבת תשע"ז הרב יורם אברג'ל, שהרב יורם בשיעור הזה, דרך אגב השיעור שאני הכנתי את השיעור ואני ישבתי עליו ימים ולילות, אז שאני הכנתי אותו ייסדתי אותו דווקא על ה-20 ומשהו דקות של הרב יורם בכוח בטבת תשע"ז הרב יורם דרש על עניין של ערך לימוד התורה, שזה התיקון הכי גדול. והרב יורם שם אמר שהתיקון הגדול ביותר מכל התיקונים שהמציאו היום, היום יש מלא מתקנים, היום יש מלא בבו, דרך אגב, שכנים שלכם פה בנתיבות, תיקונים בהם, ועוד לא יודעים איך לתקן באמת, את עצמם לא תיקנו, המקולבים האלה, אבל רוצים לתקן אותנו, כי היום ברוך השם אתה יודע כמה זה שווה. אבל הרב יורם שם דיבר בדרשה על מה זה תיקון אמיתי. ותיקון אמיתי הוא שם דרש שזה לא בבות, וזה לא חרטות, וזה לא איזה בעל תשובה שחושב שהוא יכול לתקן אותך. הרב יורם שם דרש דרשה אמיתית שרק אני חושב, רק כאלה יכלו לדרוש דרשה כזו. לצערי הם כבר לא נמצאים אותם אמיתיים כמו אלה, אבל לפחות אני מקווה שזכיתי קצת לדגדג מהצדיקים האלה קצת את מה שבאמת למה הם התכוונו, נלמד ביחד. והוא התכוון שערך לימוד התורה הוא גדול ביותר. הוא אומר, התיקון הכי גדול, ויש לי פה שש דפים, רק על זה להוכיח לכם, כמה התיקון של התורה, לימוד התורה, קיום התורה, החזקת תלמידי חכמים, זה מה שעשה הרב יורם. עד היום הבנים שלו מחזיקים בכוללים וישיבות, מחזיקים בתלמודי תורה, שזה הערך והתיקון הגדול ביותר בעולם. אין תיקון יותר גדול בעולם לכל מתעסקי התיקונים. הרי לבוא לתקן אדם, חוטא שחטא או עדיין יחטא, לבוא לתקן אותו היום ב-5,000 פדיון, או בתיקון של 6,000 קרת, או 10,000 וכל מיני סכומים של עבריינים. אז לבוא לתקן היום לעשות תיקונים זה הרי פשע. פשע עם פאות וזקן. למה זה פשע? כי אם יש לי בעיה במנוע לתקן מראה, המנוע אוטו גמור, אז מה אם יש לי מראה? הרי אני צריך לתקן במקום שבו אני פגמתי. אם המנוע שלי דפוק, צריך קודם כל לסדר את המנוע, ואז לסדר את המראה. אבל מה הם עושים? מסדרים מראה בזמן שהמנוע נשרף. אז באמת, בשביל לעבור תיקון, רבותיי, קודם כל שתדעו לגבי התיקונים, בשביל לעבור תיקון, אני לא אומר שלא צריך תיקון.
יש אנשים, ורובם ככולם כמעט, צריכים תיקונים על עוונות מסוימים. אבל אנחנו אולי נלמד, נספיק בשיעור לדבר על התיקונים, שתיקון בחיים זה אחרי שעשית תשובה. זה אחרי שאתה התחרטת, התוודת, שינית את מעשיך, לא חזרת עליהם. עשית תיקון המשקל. ואחרי שאתה רואה שאתה כבר בעל תשובה, ואתה כבר לא פוגם ולא עובר, ולא רק ששינית בגדים, גם שינית את הראש, איך הראש עובד, ואתה פתאום רואה שיש דברים שתקועים לך, קצת לא זזים לך, אז בשביל זה יש תיקונים. ולצערי, בדור הזה, המקולקל הזה, באלמה דשיקרה הזה, בדור הזה של אדרים אדרים, האמת נהדרת, אנחנו מוצאים היום כל בן אדם שני שעוד לא טעם לגימה מן התורה, הוא רק משחק אותה טיפה יודע תורה, או מעביר שיעורי תורה, או עושה כל מיני עשרת כישופים ותיקונים, ויושב, ועומדים לו בתורות בנתיבות, או בכל מיני ערים כאלה ואחרים, אז אתה פתאום רואה אותם עושים תיקונים ב-600, 800, יש כאלה מחמירים, 5, גם שמעתי 10, ו-20,000 אפילו תבוא עליהם הכללה. ולדעת, רבותיי, זה שקר אחד גדול. מי שיכול לתקן בן אדם, זה רק אחד שמכיר אותך, שהוא הרב שלך, שאתה שנים עושה תשובה אצלו, לומד אצלו, תיקנת את המידות שלך, שינית את הפנימיות שלך, שינית את מעשיך, ואז הוא בא ממך, הרב, אני כבר 10 שנים בתשובה, אתה מכיר את המעשים שלי, אני לא מסתיר ממך, אני חולה בזה, נגוע בזה, קשה לי בזה, נוגע בזה, עושה את זה, הרב, מה לעשות, צריך תיקון? הרב יגיד לך, שמה, ירא שמיים, יש בודדים בדור, אתה בא היום לרב עדס, תקרא. אתה בא לרב קוק, תפתח תלמד. אתה בא לרב גואטה בנתניה. אתה בא לרב, לא. אתה בא לרב גואטה, לרב הקדוש. אתה בא אליו בנתניה. קודש קודשים, אומר לך, יאו וילדי. קודם כל, לפני שמדברים, לך תקרא תהילים, איזה 30 פרקים. הוא קודם כל מנקה אותך בתלמוד תורה. היו באים, ככה סיפרו לי, לרב אברג'ל. והרב אברג'ל אומר להם, אתה רוצה תיקון? תשב, תלמד תורה, תקיים תורה. תחזיק בתורה. זה התיקון. אין תיקון יותר טוב מתורה. כל היתר זכרת, לא מאמין בשטויות האלה. הוא אמר, אני לא מפחד. אתם יודעים, הבעל שם טוב, אני לא יודע כמה מכם יודעים איך הוא נולד. אבל הבעל שם טוב הייתה מלחמה בשמיים. לא להוריד את הדבר הזה לעולם. למה? יש 5 נשמות שהם קשורים זה בזה. משה רבנו, רשב"י, הארי, הבעל שם טוב, רבי נחמן. והבעל שם טוב, התורה של הבעל שם טוב, הרי אנחנו יודעים ששאב בעל התניא, מה שיש ספר של הרב אברג'ל בצור ירום, כל הספר הוא ביאור על בעל התניא. ובעל התניא, מי זה היה? הרב שניאור זלמן. והרב שניאור זלמן, אולי אתם לא תבינו את מה שאני אגיד, אבל הוא נכד של הבעל שם טוב, הוא לא באמת נכד. אבל הוא מהצאצאים והוא מהתורה של בעל שם טוב. הבעשת זה היה קודש קודשים. והוא בעצם זה שהמציא תורת החסידות, לא המציא, הוא הוריד את תורת החסידות. תראו, אין לי פה את הספר, אני קטונתי, אין לי פה את הספר, אבל בהקדמה של בצור ירום של הרב יורם אברג'ל זצ"ל, תראו הקדמה שהוא כותב שהיהלום שבכתר זה התרופה לאותו ילד, אני לא טועה, נכון? שאמר לו הרופא אין סיכוי, יש לו כמה שעות, ראה אותו רופא, אמר לו, אתה רוצה, תהפוך אותו לאבק, תערבב עם מים, תן לו לשתות, הוא יתרפא. ואז הוא אמר לו, המלך זה הקדוש ברוך הוא. הילד זה עם ישראל בתקופת ביאת משיח, בתקופה ירודה, והיהלום שבכתר זה תורת החסידות של הבעל שם טוב. ככה כותב הרב אברג'ל בהקדמה לבית צור ירום. עכשיו, נכון שזה ספר ביאור לבעל התניא, אבל אני אומר לכם את האמת, זה ספר מוסר לדור שלנו אדיר. ופה באמת אתה רואה שגדוליה, גדולים שבדורנו האמיתיים שהיו ועדיין קיימים, שאתה בא לעשות תיקון, אומר לך איזה תיקון? איזה כסף? על מה אתה מדבר? אתה רוצה תיקון תורה? ללמוד, לקיים ולדאוג שילמדו ויקיימו אחרים. זה התיקון הכי גדול. ואחרי גם, זה גם אחרי שהוא בדק מי אתה. ומה התיקון שאתה צריך לעוון שלך? והוא יתחקר אותך, כבר תיקנת את זה מבחינת תשובה? כן רבנו, לא תיקנת, תעשה תשובה. תבוא לאחרי כמה שנים שאתה כבר לא חוטא בפגם הזה, ואז אחרי שעשת תשובה, ואתה כבר לא נופל לך גלידה לחולצה,
נכבס לך את החולצה שתהיה חדשה. אבל היום מה הם עושים? תיקונים. אבא שלך חולה, שים 10,000, נעשה לו תיקון, הוא יבריא. אחרי יומיים אבא מת יותר מהר. למה? כי זה עבריינים. עם זקן, עם פאות, שקרנים פושעים. אבל אתם יודעים, הבעל שם טוב, אני באתי לספר לכם איך הוא נולד. אז הקדוש ברוך הוא, מרוב הענווה של הקדוש ברוך הוא, אמר הקדוש ברוך הוא לשתי מלאכים. תגידו לי אתם, למי נוריד את בעל השם טוב? לזה? לנשמה של זה? למי? זה אמר לזה, זה אמר לזה. תראו, זה באמצע ספר, אם אני לא טועה, בחלק הראשון של בצור ירום, מובא שם שהרב אברג'ל מספר איך נולד הבעל שם טוב. ותראו איך נולד הבעל שם טוב. הבעל שם טוב, מה אמר לו המלאך לקדוש ברוך הוא? מי שיעשה גמילות חסדים ויעשה הכנסת אורחים, ובהכנסת אורחים שלו יהיה לו סבלנות לאורחים שלו, לא משנה כמה האורח הזה יהיה רחוק, אמר לו, לבית הזה תוריד את הבעל שם טוב. ובאמת, היו כמה אנשים באותה עיירה, והבעל שם טוב הוא ישראל בן אליעזר. ואבא שלו, אליעזר, היה מארח אורחים גדול. היה לו שולחנות כמו אצלכם בן פורת יוסף הטברנה פה, והוא היה מארח בן פורת יוסף, ויום אחד הוא ראה מישהו שמסתובב עם תיקים, אמר לו, בוא אליי שבת. והוא בשבת היה מחטט בתיקים, בכסף. ואליעזר הקדוש, אבא של הבעל שם טוב, היה בן 100, שתק, לא דיבר מילה. זאת אומרת, הרי מה זה מידת הענווה? תראו, פרשת נוח, מה זה מידת הענווה? מידת הענווה, מה הגדולה במידת הענווה? איך אני יודע להגיד אתה ענוותן? אתה הוא גאוותן. איך אני יודע להבדיל בין גאוותן לענוותן? כמה סבלנות יש לו לבני אדם. משה רבנו היה סבלן עם העם? סבלן. האיש משה מה הוא? דוד המלך היה סבלן עם בני אדם? זה סבל. סבל את כולם, גם את הבן שלו שרדף אחריו. ודוד המלך קודש קודשים. יוסף היה אדם סבלן? קבל 12 שנה על זה שלא בא עם אשת איש. אישה הכי יפה אומרת לו בו, כל אחד היה הולך. זה אומר לה חס ושלום ומקבל 12 שנה, מה אומר? מתנה מהשמי. אז אני אסבול 12 שנה, שווה. והאחים שלו יושבים אומרים לו, שמע, אח, סליחה. סליחה, אחינו. אומר להם, לא, מה אתם? זה מת השם. סבל? סבל. יוסף היה נוח וצדיק, כן. נוח, סבל 120 שנה. 120 שנה צועק להם, רבותיי, הלך לבוא מבול. סבל? סבל. כל אלה, תראה, כתוב עליהם בתורה, נוח, נוח, צדיק, צדיק, חסיד, חסיד. למה? הייתה להם מידה של ענווה. ענווה זה אני יכול לסבול אותך. ענווה זה אני יכול לסבול ממך, וענווה זה אני יכול גם עדיין להכיל אותך. ואליעזר, הקדוש, אביו של הבעל שם טוב, היה סובל אנשים. היה מארח אותם, והם היו עושים שטויות ולא יודע כל מיני דברים, והיה שותק. אמרו בשמיים, לזה נוריד את הנשמה של זה. וככה ירדה הנשמה של הבעל שם טוב. לאבא בן 100 ולאמא בת 80. הקדוש ברוך הוא עשה נס. עשה נס הקדוש ברוך הוא והחזיר לה את האפשרות להביא ילדים. והוא הביא בגיל 100 והיא 80 את הבעל שם טוב. אתם יודעים בגיל 5 שעמד להיפטר אליעזר אביו של ישראל, הבעל שם טוב לימים, בגיל 5, רגע לפני שהוא עוזב אותו, מה הוא אומר לו? אמר לו, אני רוצה להשאיר לך צבעה אחת. והריני מצווה עליך, בני היקר, שתי דברים. אחד, שלא תפחד מאף אדם בעולם. אוי לך אם תפחד, לא בקטע עברייני. לא לפחד מאף אחד, אם אתה יודע את האמת. אם ראית במו עיניך, אם שמעת, קראת, הבנת, השכלת, אם אתה יודע שזו האמת, אל תפחד לומר אותה. אוי לך, בני היקר, הבאתי אותך בגיל מאוחר, אני עוזב אותך. אני מצווה עליך, אתה רוצה להיות קדוש בישראל? שלא תפחד מאף אדם. זה אחד. תמיד תגיד את האמת. שתיים, שאהבת ישראל ובני ישראל תהיה שרויה ותקועה בתוך ליבך כל החיים. ככה אמר לו. ככה אמר לו. ככה נולד הבעל שם טוב. ואתה רואה בדור שלנו היום,
כל אחד נהיה מן דאמר. כל אחד אומר למי לעשות תשובה, איך לעשות תשובה, איך נכון לעשות תשובה, מי חייב לעשות תשובה. כל קליפת השום נהייתה איזה משהו גדול, אין לו גרם הבנה ביהדות, לא שימש תלמידי חכמים מעודו. אתה יודע, אני רואה לפעמים תלמידים של הרב ישראל ושל הבנים של הרב יורם, ואני אומר, אשריהם שיש להם לאן ללכת, שימשו את אבא שלהם בקודש, שימשו גדול תורה, חכם, תלמיד חכם בישראל. אתה רואה את הבנים של מרן הרב עובדיה, ישובים בדעת, אתה יודע, שימשו את אבא, שימשו גדולים בקודש. אתה רואה תלמידים בפורת יוסף, אתה רואה אנשים שגם חוזרים בתשובה, אבל שימשו רבנים בקודש, שאבו, נשמו תורה אמיתית, נשמו מחזירים בתשובה. איך מתנהגים? אני הייתי שנים עם אנשים שהחזירו בתשובה חצי מדינה. בחיים לא שמעתי תיקונים ותיקונים ותיקונים כאלה ואחרים. וגם אם אדם בא ואומר לאותו אחד, אני 40 שנה בתשובה ולא הולך לי, אני בן 55, תקוע. אז ראיתי את אותם גדולים שלא, עם כל זה שהם 40-30 שנה מתעסקים בתשובה, אמר לו, שמע, יש זקן, בן 90 ו, שם יושב ברחוב כזה וכזה, לך אליו, הוא יביא לך תיקון. יש מושג שנקרא תיקונים. יש דבר, תראו, לשון חכמים של הבן איש חי. ועוד מלא ספרים על תיקונים. אבל בודדים מי שיודעים לעשות תיקונים. והם כל כך מבוגרים וכל כך ישרים. וגם שהם עושים לך תיקונים, הם אף פעם לא אינטרסנטים להגיד לך, תן לי, או תן למי שקשור אליי, או תן לשלי, או תן דרכי, או תן ממחרת. ערך הצדקה הוא גדול בתורה, הוא חובה, יש לי מעל 100 שיעורים על צדקה, מעשר, חסדים ורחמנות. אבל אני טוען בכל השיעורים, תראה עם מי אתה עושה צדקה. ופה אני רגע נכנס לשיעור שלנו. נקדימון בן גוריון, אומרת הגמרא בגיטין, 3 עשירים היו בירושלים. נקדימון בן גוריון, ציצית הכסת, וכלבה סבוע. אבא של רחל, אשת רבי עקיבא. אומרת הגמרא, אין לי פה אותה מול העיניים, אבל מזיכרוני, ממה שאני ככה לא יתעני. אומרת הגמרא, בגיטין שם, כמה עשירים היו הם? בוא נעמוד כמה הם היו עשירים. כמה אתם חושבים היו עשירים? שתבינו, 3 העשירים האלה היו עוד עשירים. הייתה את מרתה בת ביתוס, עם הסיפור של רבי צדוק, שם ניגע בזה בשיעורים הבאים. אבל 3 עשירים היו. מה רמת העשירות שלהם הייתה? שתבינו, אומרת הגמרא, שיכלו לפרנס את כל ירושלים, יעני מיליונים של תושבים, לא כמו היום מאות אלפים. ירושלים הכילה אלפים, מאות ומיליונים של תושבים. היה כמות גדולה בירושלים. לא ניכנס כרגע לכמויות, החישובים של כמה היו. אומרת הגמרא, 3 עשירי ירושלים יכלו לזון את כל תושבי ירושלים וסביבתה בלי שאף אחד יעבוד. יעני עכשיו קורונה סגר? נותנים לנו 500 שקל, 2,000 שקל, מרגיעים אותנו באיזה פעימה 2, כולם מוחאים כפיים, מבסוטים. תבינו, פעם, פעמיים, כמה, מאות אלפים, כמה. אומרת הגמרא, 3 עשירי ירושלים, נקדימון בן גוריון, ציצית הכסת וכלבה סבוע, יכלו לזון ולהכיל לסובע את כל ירושלים במשך 21 שנים. כמה אדם אוכל ביום? 3 ארוחות? ברוך השם שהדתיים מביאים הרבה ילדים. רוצים להעמיד אותנו עכשיו עם כל החיסונים האלה. אבל ברוך השם, תחשוב, כל המיליונים האלה כפול 3 ארוחות ביום 21 שנה. איזה עשירות זו? גיידמק לא עמד בזה שנה. מי זה גיידמק? יומיים העביר מהצפון לדרום פשט רגל. מה קרה לך? עד לפה, קודם כל רוצה שתבינו גמרא אחת. נקדימון היה עשיר? היה עשיר. רבותיי, אני נוסע איתכם, מפליג איתכם, תענית יוטט. אומרת הגמרא, נקדימון בן גוריון מי הוא? יום אחד, עלו ישראל לרגלים. יש לנו 3 רגלים, שעם ישראל עולה לירושלים, למקדש. אומרת הגמרא, עלו ישראל לרגל, ואין לישראל מים. היום יש ברוך השם נביעות, ספרייט, זירו קולה, מנגו, טעם החיים. שתבח שמו לעד.
פעם לא היה קיוסקים, לא היה פיצוציות, לא היה ילו, לא היה טן, לא היה, לא היה. גם לא היה קפה ג'ו. לא היה. אז מה, איך שותים מים? איך שותים מים? מתוך מעיינות מים. אומרת הגמרא, הלך נקדימון בן גוריון, לאיזה אגמון אחד? אגמון אדון. אמר לו, שלום עליכם, אני נקדימון. אני בחור פלוני אלמוני. אמר לו, כן, שמעתי עליך רבות, מי לא מכיר אותך? אמר לו, תראה, אני תושב פה ירושלים. ועכשיו כל ישראל עולים, נכנסים לירושלים. דרך ירושלים באים לקודשים, שלושת רגלים, ויהיו צמאים למים. אמר לו, מה בקשתך? אמר לו, תן לי 12 מעיינות מים שלך, תן לי 12 בורות עמוקים של מים, שיבואו ישראל ילגמו מן המים, ייקחו גם על הדרך, צדה לדרך, ויעלו לרגל. ואני מבטיח לך שאני אחזיר לך 12 עיינות מים. אני לא רוצה להיכנס אתכם לעומק של עומקים, אני אעקוף שם עכשיו בכל הפירושים, אבל רק שתדעו, פעם אחת כתוב מעיינות, פעם אחת עיינות, 12 כנגד 12 השבטים שכיוון הקדימון. אני לא רוצה להיכנס לכל הסודות כרגע, זה לא שיעור של סודות וקבלה ועומקים, רק שתבינו מה זה נקדימון בן גוריון ולאן הוא הגיע. אמר לו, ומתי אתה מחזיר לי? מה אתה מחזיר לי? איך אתה מחזיר לי? אמר לו, ואני אשיב לך 12 עיינות תוך שנה. מהיום ספור שנה, יהיה לך 12 מעיינות, כמו שנתת לי, אבל מבטיח שיהיה לך הרבה יותר מלא ממה שנתת לי. זאת אומרת, המעיין שלך הוא לא נובע, אני אתן לך מעיין נובע, ואל תדאג. אמר לו, ואם לא? אמר לו, ואם לא, כנגד כל מעיין, אתן לך כיכר כסף גדולה. לא מילה הקדוש ברוך הוא את המעיינות, כנגד כל כיכר, אני אתן לך כנגד כל מעיין, כיכר כסף, כמה מיליונים, כפול 12, נותן לך את זה במתנה. אמר לו, סגרנו, לחצו ידיים. אומרת הגמרא, עלו ישראל לרגלים, שתו מן המים, מן הבורות, השתבח שם הולד. עברה שנה. אתם לא תאמינו. המעיינות מלאים במים או לא? מלאים? מלאים. מושב שיבולים. עם כל זה שאתם שיבולים יפים. המעיינות ריקים יבשים ממים. אומרת הגמרא, שלח לו האגמון בבוקר, שליח, אמר לו, והבורות ריקים ממים, כי קרה כסף, תשלח לי. אתה חייב לי שקלים. אמר נקדימון לשליח, לך תחזור אליו ותגיד לו, שהיום אצל היהודים מתחיל בערב. היום שלי עוד לא נגמר. זה היום, יש לי עוד כמה שעות. אומרת הגמרא, חזר השליח לאגמון, והאגמון החזיר אותו בזמן מנחה. הגמרא שם מביאה פלג מנחה, מנחה גדולה, מנחה קטנה, ניכנס לזה. אמר לו השליח לנקדימון, נקדימון, שמע, עברו עוד כמה שעות, הגיע הזמן לשלם נשמה. אמר לו, נשמה, זמן מנחה, זה עוד זמן שהיום אנחנו בו. ואנחנו נמצאים בתוך השהות של אותו יום, אם כך, תגיד לו שיש לי עוד כמה שעות, ואין, אני חייב לתת לו כלום. רבותיי, מה נשמע? טוב. איזה כיף לראות. שלום לכולם. איך אתם גרים פה? משערים החומנים. קהל קדוש. שנה שלמה. אין גשם! ונקדימון אומר לשליח, תחזור, יש לי עוד כמה שעות! טוב! חזר השליח לאגמון, האגמון סופר כמה שעות, מחזיר אותו! אומר לו, תגיד לאגמון, תגיד לו, בתור השליח שלו, שיש לי עוד כמה שעות. אמר לו, טוב, זה מה זה רוצה? זה לאן רוצה להגיע? מה, לא רוצה לשלם? איפה המילה שלו זה? טוב, אומרת הגמרא, ראה אגמון שהולך להיות שקיעה, שקיעה זה כבר, חלס, ככה יש לנו בין השמשות ונגמר ככה היום? כבוד הרב, מה אמר לו, מה אמר לו? אמר לו האגמון, אמר לו האגמון לנקדימון, אמר לו,
אני נכנס לבית המרחץ, אני הולך להתקלח, אני הולך ליהנות, לעשות סאונה, לעשות חמם טורקי. אני אצא, תכין לי את הכסף כפרה, טוב? אומרת הגמרא, נכנס ההגמון לבית המרחץ, באותה שעה נכנס נקדימון בן גוריון לבית המקדש. רבותיי, שנה, פחות שעתיים. נקדימון מתעטף בטלית, אומרת הגמרא, ונושא תפילה בארון, אומר לקדוש ברוך הוא, אבא. אבא, אני דאגתי לבנים שלך. לא לשמי דאגתי, ולא למען כבודי עשיתי, ולא למען כבוד בית אבא עשיתי, אלא למען כבודך וכבוד ילדיך שלהם מים לשתייה בדרך לעלייה, לעל הרגל, אבא. ואתה שיודע כוונת ליבי, שאת בורות המים שרכשתי מהגמון לכבודך עשיתי, אבא, אני רוצה שאתה תוכיח לי ותוכיח לו שאתה חי וקיים. תמלא אותם. אומרת הגמרא, נקדימון בוכה, מתפלל, עטוף בטלית, מתפשט ויוצא. אתם לא תאמינו. התמלאו השמיים בעבים, עננים שחורים ומבול של מים. ובזמן המבול של מים, מתמלאים הבורות. נקדימון יוצא, ומי יוצא מולו? ההגמון מבית המרחץ. אמר לו, ואתה אני יודע שהאלוקים שמע את תפילותיך. אני יודע שיש אלוקים בקרבכם, ואני יודע שהאלוקים איתך. אמר לו נקדימון, רק תדע לך עכשיו שאתה חייב לי כסף. אמר לו, למה? אמר לו שלקחתי ממך בורות של מים, הם היו חצי. עכשיו בורות המים מלאים, ואתה חייב לי שקלים. יש פה סודות ענקים, לא ניכנס לזה בשיעור שלנו, אבל למה הוא אמר לו את זה? למה זה ההגמון הזה כלב? זה היה צאצא מליברמן. זה הצאצא של היאיר לפיד, וכן, כן, זה יצא של הלפידים, של תומי, ואתם יודעים, בן כלב, בן כלב. לא משנה. אמר לו ההגמון, תראה מה אמר לו, אמר לו, כשנכנס לבית המרחץ, למה נכנס לבית המרחץ? אומר המפרשים, מה אומרים? רצה ללגלג לעם ישראל ולאלוקים. מה אמר? אני נכנס להתקלח במים בזמן שלכם, אין מה לשתות. שיצא ויצא והראה בורות מלאים, מה אמר לו? רצה להחזיר לו. מה אמר לו? אתה נכנסת להתרחץ, חשבת שלנו אין מים. ובשעה אחת הקדוש ברוך הוא מילא לך פי שתיים מים מה שנתת לנו. אז אמר לו, שמע, להלכה אני לא חייב לך, לא סיכמנו. בסדר, אמר לו, רגע לפני שיצא נקדימון, מה הוא אומר לו? אבל דע לך שיש לי פתחון פה עליך, אני יכול לתבוע אותך, ואני תובע אותך. אמר לו, על מה? אמר לו, תראה את השמיים, חושך. ואנחנו סיכמנו שהבורות יהיו מלאים ביום הזה. ואתה אמרת שהיום שלכם נגמר בחושך. סימן שעכשיו המים שירדו הם שלי, לא שלך. הם בחזקה שלי, לא שלך. הם שייכים לי, לא לך. אמר נקדימון, וואי וואי, מה אני עונה לו? יש חושך, הוא צודק. אבל זה חושך של עננים. אמר לו, ואתה יודע, אם לא שקע החמה, שנכנסתי, החמה הייתה כבר בדרך למטה. ואתה חושב שהחמה כמה זמן? יש לה 18 דקות. מה, לא עבר 18, עבר שעה. אמר לו נקדימון, רק תמתין, תמתין. נכנס לבית המקדש, שם תלית, אמר לו, בורא עולם, ואתה תוכיח את אהבתך, ואתה תוכיח כמה אתה אוהב את עם ישראל, ואתה תוכיח כמה השם שמיים, וכמה שעושים לשם שמיים, וכמה שעושים לשמע, ואתה תוכיח. אומרת הגמרא, בזמן שהוא מתעטף בתלית, נגדרה החמה. הקדוש ברוך הוא החזיר את השמש למקום שממנה היא, הם ראו אותה, שוקעת. אומרת הגמרא, חזר נקדימון להגמון, ואמר לו, הגמון, עכשיו אני יודע שזה שלך. וואלה, מה שהאלוהים שלך עשה פה זה בית ספר. אומרת הגמרא, שלושה נגדרה למענם בחמה. שם, בהמשך. מי הם? נקדימון בן גוריון, משה ויהושע.
ואומרת הגמרא, שמו של נקדימון הוא לא נקדימון. היה השם שלו בוני. בוני. לא גינזבורג. היה שמו בוני. יש אומרים מלשון שהיו בנאים האחים. מתעסקים בקבלנות, אבל... בוני. למה נקדימון שמו? כי נגדה השמש למענו. הקדוש ברוך הוא החזיר, עצר את השמש. אמר, עשת לשם שמיים למען הילדים שלי? אני אהפוך סדרי עולם למענך. ויש רק שלושה כאלה. רבותיי, סיפור יפה, נכון? אני יודע שהקדוש ברוך הוא בחיים לא מבייש אף יהודי. אף אחד. בטח לא מי שעושה לשם שמיים. אבל רגע. רבותיי, לסיפור הזה יש צד כואב. מה זה צד? לבכות. אנחנו מפה רצים לגמרא, לגמרא בכתובות סמך אי, רגע אחרי שפוסקים ינות לאישה או לא, כמה, אחרי כל הסיפור בתחילת הגמרא בסמך אי שם, האם לאישה מותר לשתות יין או לא? ומתי מותר לה לשתות אם כן? אני לא יודע כמה אתם בקיאים בשתייה של יין לגברים ונשים, אנחנו בתקופת פרשת נוח ומהיין התבזה, ואומרת הגמרא, ודאי שנשים לא ישתו יין, ואם היא כבר שותה, תשתה רק עם בעלה, שאין אף גבר. למה? כי אישה שותה יין, היא כבר לא אישה, היא כבר גבר. זה הבן יהודה מביא בכל הפירושים שלו, כדי שאני שוביניסט, עם אח שאימם של הפמיניסטיות, אבל בסדר. רק שתדעו, להבנה, אם אתם רוצים קצת ככה, אני התאהבתי בכם, וכיף לי איתכם, חם לי איתכם, שתבח שמוריד לך דאורייתא, אבל רק לדעת, האם לאישה מותר לשתות יין או לא? כתובות סמך, היי, לפני הסיפור עם חומה שם וכל הסיפור, ואז מגיעים לנקדימון, לבת של נקדימון, יותר נכון. הבת של נקדימון זה חלק מהסיפור של הכתובה והיין, כי היא דרשה כתובתה, נגיע לזה. הגמרא אומרת, אישה, כוס אחת יפה לה. כוס אחת יפה לה. מתי ששותה רק עם בעלה. למה? שלא תשתה כוס עם איזה, עם בעלה, ויש פה עוד גבר בצד, ותתבזה, תגיד לו, גבלה. מה, קוקו, איזה חתיך אתה, תעשה שריר, תעשה חולה עליך. והוא רואה מהצד הטמבלית הזאת מהיין. כן, אז אומרת הגמרא, כוס אחת, יפה לה. יעני, מתי את עם בעלך שתי כוס? פעם כוס גם לא הייתה כמו היום כוס. אומרת הגמרא, הכוס של יין של פעם הייתה כוס, כוס. והגמרא אומרת שהיין הכי טוב בעולם היה בגליל העליון. והגמרא אומרת שכוס מתוך היקב של גליל העליון היה כוס של סטלה חרפה. זה לא גרגוס ולא בילוגה ולא מה זה. מה זה, קווין, חרטה ברטה? אומרת הגמרא, כוס של יין, אתה לא פה כפרה עליך, אתה לא סוד, אתה נהיה עד מדינה. אומרת הגמרא בכתובות סמכי, כוס אחת, יפה לה, כוס שני. ניבולה. כן, למה? מה זה כוס שני ניבולה? אומרת הגמרא, שותה עוד כוס, שותה עוד כוס, היא כבר מתנבלת. היא נהיית, נהיה הפה שלה מנובל. מתחילה לדבר שטויות, לא במקום. אומרת הגמרא, כוס שלישי טובעת בפה. תראו פירוש בגמרא, כוס שלישית אומרת לבעלה, בוא, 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 בוא לחדר, בוא לחדר. לא יפה. לא דרך צניעותה של אישה להגיד לבעלה. עד כדי כוס רביעית, אומרת הגמרא, אפילו חמור בשוק טובת ואינה מקפדת. מה זה חמור בשוק טובת? היא יכולה לעשות מעשים של גויים עם בהמות. מרוב השחר. וכך את כל רוב השטויות שעושים נשים בעולם, זה משחר. קח את רוב השטויות, אתה יודע כמה אנשים התקשרו אליי, אמרו לי, רבנו, מה אני עושה? אני שומע שיעורים שלך לאחרונה, ואתה לא יודע איך נפלתי אתמול, מה עשית? קמתי בבוקר במיטה של מישהו שאני לא מכירה. כן, תצחקו, זה קורה, איך? שתיתי באיזה מועדון. השחר, השחר גורם לרצון לעשות מעשים לא הכי צנועים. אבל זה לא השיעור שלנו. הלאה, כתובות סמכי, ביתו של נקדימון. אומרת הגמרא, יום אחד רבי יוחנן בן זכאי עולה על העולה על הסוס שלו, ואיתו עולים התלמידים שלו. בואו תשמעו את החלק השני של נקדימון, כמה הוא כואב. אומרת הגמרא, מתחיל לדהור רבי יוחנן בן זכאי ותלמידיו, דוהרים ודוהרים, רוכבים ורוכבים, ולפתע אומרת הגמרא,
אישה במקום של ערביים מחטטת בגלילי בהמות, יעני בשפה שלנו, אישה עם ככה כיסוי כמעט ככה מלא על הראש, יהודייה, נמצאת בכפר ערבי. תודה אהוב שלי. לא, אני אפסיק לדבר, אני אתחיל לאכול. אתם חייבים לשמוע. אותה אישה מתכופפת בדרך ישראל צניעות, ומגלילי בהמות, מהאיכסה של הבהמות, אוספת מאכלים במקומות של כפר אצל ערבים. יעני, תראה כמה שפלות לאותה אישה יהודייה, רבותיי. גם בכפר ערבי, גם מתעסקת עם גלילי בהמות, גם בצער אוספת אוכל מהרצפה, ולפתע אומרת הגמרא, עובר רבי יוחנן בן זכאי עם תלמידיו על הסוס, והיא קלטה את זה, חיסתה את ראשה, אומרת הגמרא, הורידה עיניה, ואמרה לו, רבי, עצר. אני עובר דרך כפר רבי, אישה אומרת לי, רבי, הסתכל עליה, אומרת הגמרא, אמר לה, ביתי, מי את? אמרה לו, ביתו של נקדימון בן גוריון. אומרת הגמרא, וכסף בית אביך, מאיפה הוא? אבא שלך אחד משלושת עשירי ירושלים. את אוספת מגלילי בהמות אצל ערביים אוכל? שעורים, חיטה? איפה הכסף של אבא? אמרה לו, מלך ממון חסר. איך חסר חסד, תכף נגע. אמר לה, וכסף בית חמיך איפה? הרי החם שלך נכנס שותף עם אבא שלך, והוא היה עשיר לא קטן. איפה הכסף? אמרה לו, כסף של חמי הלך עם כסף אבי, נשרף בבית המקדש. אבל מהכסף שהיה נשאר להם בצד הרזרבה איפה? אמרה, אין. אמרה לו, רבי, ואתה חתמת על הכתובה שלי, אל תשכח. התחיל לבכות. אמרה לו, ואני רוצה ממך שדמי כתובתי ישולמו. אני רוצה שמה שבכתובה יתחייבו לי, מה שבכתובה מגיע לי שיתנו לי. אחרת תראה איך אני אוספת בכפרים ערביים אוכל לאכול. אומרת הגמרא, הכתובה שלה הייתה כל כך גדולה, מיליונים, שהבטיח לה רבי יוחנן בן זכאי שהוא יזון ויפרנס אותה עד יומה האחרון. קהל קדוש, שלושה גמרות, גיטין, תענית וכתובות. נגענו מי היה נקדימון, כמה כסף ואושר היה לו, נגענו כמה עשה מצווה לשם שמיים, ונגענו לאן הגיעה הבת שלו. יש פה אי צדק. ואז בא הפן של השיעור. אומר לרבן יוחנן בן זכאי, בתור הבת שלו, איך הגעת למצב הזה שאת זקוקה לאוכל? אבא שלך היה התורם הגדול ביותר, העשיר הענק ביותר. אבא שלך זה נקדימון בן גוריון ואת ענייה מרודה. איך זה? אתם לא תאמינו איזה תשובה היא נתנה לו. אמרה לו, ושתי חוסרים היו לאבי, בהם אני מודעת ויודעת. שהמצוות שעשה אבא שלי, הצדקות שעשה אבא שלי, החסד שעשה אבא שלי, עשה לו לשם שמיים. אמר לה, איך? אמר לו, נכון, בעלייה לרגלים, הוא נכנס ואמר לקדוש ברוך הוא, אבא מלא את המים כי למען כבודך, עשתי לא למען כבודי. למה הקדוש ברוך הוא מילא אותם פי שתיים? כי שם הוא עשה לשם שמיים. אבל בכל יתר שארית חייב לו לשם שמיים, עשה אבי. שהיה יוצא מן הבית, והעניים היו פורסים לו שטיחים מצמר. שטיחים שהוא היה הולך יחף עד לבית המדרש. הוא היה יוצא מהבית קילומטרים לבית המדרש, עניים היו פורסים שטיחים בשווים מאות אלפים, לא איקאה.
שטיחים מצריים, פרסים, אורגנליים, משהו מטורף, אתה דורך, אתה מרחף. ואחרי שהיה דורך עליהם, היו מגלגלים את השטיח, והיה אומר להם שלכם, השטיח שדרכתי עליו, זה שגלגל אחריי, שיקח אותו הביתה מתנה. אומרת הגמרא, אתה עשית מצווה לא שלמה, אתה עשית מצווה שדרכת, אתה עשית מצווה עם כבוד, אתה עשית מצווה עם נגיעה, אתה עשית מצווה למען יראו ויראו, אתה עשית מצווה עם ביזוי, אתה עשית מצווה, לא לתת שתהיה חדש. אתה דרכת, קיפלו, אמרת, קחו. אומרת הגמרא, נקדימון בן גוריון עשה לו לשם שמיים. ואמרה, לא רק זה, עוד דבר חטא יש ביד אבי, שמלח ממון חסר. כשאתה רוצה להכשיר בשר, צריך להמליך אותו. לאבא שלי היה כל כך הרבה להמליך, שרוב מה שהיה לו היה טרף. מה זאת אומרת? אומרת, אדם שיש לו 100,000, צריך לתת 20,000. יש לך 200,000, תן 40,000-50,000. אבא שלי מ-10 מיליארד, נתן מיליון. אבא שלי לא ייסר ולא עשה מספיק צדקות. לעומת מה שהיה לאבא שלי, הוא אפילו לא עשה אחוז. עניים היו מעשרים חומש, אבא שלי עשיר לא היה עושה אחוז. היה עושה. היה נותן פה מיליון, פה צ'ק 2 מיליון, פה 3 מיליון, פה 200,000, פה 30,000. אבל לעומת מה שהיה לו, אבא שלי יכל להחזיק ירושלים שלמה, 21 שנה בלי שיעבדו, יהיו בסגר, יהיו בבתים, ויהיה להם 3, 4, 5 ארוחות, כולל עיקרית, ומה שאתה רוצה, ומה שאתה לא חולם. ולעומת מה שהיה לאבא שלי, הוא לא עשה כלום. לכן אני היום בתור הבת שלו, אוספת מגלילי בהמות במקום של ערבים. אמר לה, ביתי, אני עם זן מפרנס אותך עד סוף ימייך. את לא אשמה. מפה לומדת התורה דבר גדול. שאתה עושה מצווה, תעשה לשם שמיים. שאתה עושה חסד, תעשה לשם שמיים. שאתה נותן צדקה, תעשה לשם שמיים. שאתה עוזר לאחרים, לא צריך ליד כולם להוציא כסף, כך, כך, כך. אתה איבדת את המצווה שלך. אפילו ביישת אותו בדרך. כשאתה עושה מצווה, תעשה אותה בסתר. מתן בסתר יקפה אף. מי שעושה בסתר, מצוות יכול לעשות תיקון יותר מכל המתקנים הרשעים של דורנו האלה. יכול לעשות תיקון לפגם הברית. מי כותב? רבי נחמן, אני כותב מוהר"ן. מה הוא כותב? מתן בסתר יכפה אף. רבותיי, מתן בסתר יכפה אף. יש לי שאלה, מה זה אף? פי. כמה פי יש בתורה? אם תיקח את האלף בית עם ה... במילוי, יוד, בית, רש, תכתוב אותם כרש, רש, יוד, שין. כמה פעמים יש פי? אלף, יש בפי? אלף. כמה פעמים יש? כמה פי? אם תהפוך את האף, מה יוצא? פי. מתן בסתר יכפה אף, פי. כמה פי יש? באלף בית, 22 אותיות כולל מנצפה, 5 אותיות סופיות. אומרת הגמרא, באלף יש פי, בפי יש פי, בפי סופית יש פי. 6 פעמים פי. אומרת הגמרא, שאדם פוגם בזר על בטלה, והוא בא על נידות וכל מיני עבירות, הוא בא מיצר הרע שנקרא למד יוד, למד יוד תף. למד יוד, למד יוד תף, כמה זה בגימטריה? למד יוד 40. למד יוד 40, תף 400, 480. מתן בסתר יכפה אף, אף זה הפי. כמה פי יש? 6. כמה זה פי בגימטריה 80? 80 כפול 6, 480. מי שעושה מתן בסתר, הוא יכול לחפות ולתקן את כל הזר על בטלה שפגע. והיום אומרים לך, בוא תעשה תיקון, תעשה שמה תיקון. נפלת בקרת, יש אותי 6,000, 7,000. פושע. לא, אבל יש בן איש חי, הוא אומר,
בא אליך הביתה, אומר לך, נתקן לך, אני אעשה לך עשן. תראה מה, צריך להביא מחבא אש אחריך. עושה לך פרסומות ביוטיוב, בפייסבוק. התיקונים, אני מחזיר אהבה. אני אומר, זה מחזיר אהבה. נהיה לי אבי ביטר ומשה כהן, הוא מחזיר אהבה, חלי. רק חסר שם את ליאת בנאי בדואט על הזה, זה וזה. עובדים על העם שלנו, ומי מפחד למי? מי סופר אותם? כלבים עבריינים. ברשות התורה נבלים. איך אומר? הקודש קודשים. הרב יורם אברג'ל מביא באחד השיעורים שלו, כתבתי לי את זה, אני חייב לספר לכם. הוא אומר, יבוא הזמן, ויהיו אנשים שמדברים יפה, ונראים כאוהבי תורה, ונראים כמקיימים תורה, ומשכנעים בלשונם, ומדברים דיבורים בפיהם, ורקניים ורקובים בנפשם, ואין בהם אלוה, ומשחקים עצמם מתקנים ומשנים סדרי עולם, ומביאים לתיקונם של ישראל, בזמן שהם אין בהם אלוה, ורחוקים מלתקן עצמם. אתה רוצה תיקון? קודם כל תשובה. קודם כל שב, תלמד תורה. קודם כל תתחרט, אבא, איך עשיתי? תתוודא, אבא, אני יודע, עשיתי, אבל איך? אני מצטער. אחרי זה תגיד, אבא, אני יותר לא חוזר על זה. ותגיד גם, אבא, אני גם למד אחרים שלא יעשו את זה. ואחרי שאתה כבר עשת תשובה על המעשה הזה, ואתה רואה שאתה קצת קשה לך עם זה, לך לרב גדול, לך לרב אדס, לך לרב קוק, לך לרב גואטה בנתניה, קודש קודשים. לך לרבני אמת, לך לרב ציון בוארון, לך קדושי עליון, זקנים שבדור. מה אתה הולך לי לאחד שיומיים שלוש בתורה? מה אתה הולך אליו? את מי הוא שימש? את מי הוא עובד? למען מי הוא עושה? מה אתם שוגעים? ממי אתם לומדים? לכו לקדושים. הוא יבוא, יגיד לך, יכיר אותך, יישב איתך שעות, יגיד לך, וואלה, אתה יודע מה, אחרי שאני שומע אותך, קודם כל, תעשה, ילד נפל לו ארטיק לחולצה, בא בבקש סליחה מאמא, אמא תסלח לו, נכון? ברור. זה התשובה. אבל אחרי זה החולצה צריכה כביסה? צריך כביסה. ולכל חולצה יש את ההפקה שלה, את הסיבובים שלה, את החום שלה. מי יחבס? איך לחבס? וזה התיקונים. לפעמים גם אתה עושה טעויות, אז יש טיפה לכלוך, עם הגבון זה עובר. מי אמר שצריך את התיקון? אבל צריך להיות אדם שבקיא בתורה, אתה גם צריך להיות 7, 8, 9 שנים בתורה, להיות כבר ישוב הדעת. אחד שכבר, אתה יודע, אתה כבר בעל תשובה. אתה לא תחזור על האבון הזה, רק אתה קצת תקוע לך, קצת לא טוב לך, אז פותחים ספרים, עושים לך תיקונים. וגם דע לך, קח את הרב עובדיה, דיבר פעם בכמה שנים על תיקונים. קח את הרב מאיר אליהו, הוא מדבר על תיקונים. קח את הרב אברג'ל, הוא דיבר פעם, פעמיים על תיקונים, והוא דיבר שהתיקון הכי גדול, תראו, בשיעור שלו, בכוח בטבת תשע"ז, על התיקון הכי גדול זה תלמוד תורה, הוא אומר. קח גדולי עולם שדיברו על תיקונים פעם ב, היום יש אנשים, כל היום מדברים רק על תיקונים, בזמן שהוא יושב עם אנשים שפוגמים. הוא יעשה תיקון ואחרי דקה הוא ייפול עוד פעם. למי עזר התיקון שלך? אתה מתקן מראה שאין מנוע. אתה מתקן פנצ'ר שבכלל אין גיר באוטו. עובדים עלינו בעיניים. ועוד מדברים באצטלה של דרבנן וגדולה. קטן שכמוך שקרן, נוכל, רמאי, עבריין, פושע ישראל. אתה רוצה תיקון? קח לך רב, שב איתו שנים, תעשה תשובה. אחרי שאתה רואה שהתשובה לא תמיד מועילה. לא היא תמיד מועילה, זאת אומרת היא מועילה. אבל מתי היא יותר מועילה? מתי שאתה, תדעו לכם, יש דברים שלא אומרים ברבים. לא כל אחד יודע מה לדבר ברבים, לצערי. ועל זה הוא צריך לעשות תשובה. יותר מכולם, לפני שהוא מדבר על אחרים לעשות תשובה. אם בכלל. אז אומרים דבר פשוט. רבותיי. למה הזוהר מביא באיזה מקום? יש מקום בזוהר שאומר שיש תשובה על דברים מסוימים שהתשובה לא מועילה. לא זאת הכוונה, חס ושלום. התשובה מועילה. למה? הזוהר מביא דבר יפה. הוא אומר שאדם חוטא, הוא חוטא מהמוח. ושהוא עושה תשובה, הוא עושה מהלב. הוא אומר, מה יותר גבוה, המוח או הלב? המוח.
אומר לכן, התשובה שבלב לא מגיעה לדרגת המוח, קשה לעשות תשובה. אבל, אומר הרב הקדוש מאזמיר, אומר הרב מצ'רנוביל, אומרים כל רבותינו, רבי צדוק הכהן כותב, ואומר, הקודש קודשים, אומר, רבי אליעזר בן דורדיה, הם אומרים, מה עשה? עשה תיקון? לא! הוא ישב ועשה תשובה! ובזמן שעשה תשובה, עירר תשובה בראש, במוח, ובזמן התשובה התחרט, אמר, הלוואי הייתי יכול ללמוד תורה. הלוואי הייתי לומד עכשיו תורה כל החיים במקום נשים. הלוואי אבא הייתי, הלוואי אבא. ותלמוד תורה, איפה תלמוד תורה מתיישב? בנשמה, הנשמה איפה היא? על המוח. לכן מי שלומד תורה יכול לתקן את כל הפגמים שיש בעולם. לכן תלמוד תורה לפי הרב יורם ולפי כל הגדולים. כל מי שהזכרנו, תלמוד תורה, הלימוד תורה מתקן את כל הפגמים גם של המחשבה שפגמת ועשית וחטאת. למה? כי הלימוד תורה יותר מתשובה. תשובה זה אתה מתחרט, לימוד תורה זה להנשמה. הנשמה במוח הכי גבוהה. עכשיו שאתה לומד תורה, אתה מנקה את המוחין, כשאתה מנקה את המוחין, עכשיו התשובה שלך, אם לא הועילה התשובה בלב, תלמוד תורה מועיל. הנה התיקון. ואם אתה באמת רוצה תיקון, לך לגדולים. אבא, איך אמר הרב יצחק סיפר? אמר, בא אליי אחד, למד 30 שנה תורה. לא, אין לו טלפון, לא יודע מי, הוא בטוח שראש הממשלה עדיין זה בגין. כן, לא בא לצה, באמת. אמר רבנו, אני 30 שנה בתורה, תיקנתי הכל, נשבע לך הרב. אני קצת בכעס, קצת בזה, אבל הרב, אני... איך יכול להיות? אני בן 47, אני רווק. אמר לו הרב יצחק, אני לא מבין גדול, אבל יש ספר בן ישי לשון חכמים של הבן ישראל. ושם על מה שאתה מדבר מובא הפגם הזה והתיקון הזה, לך תנסה, תעשה אותו, תגיד לי. מספר הרב יצחק שאחרי 3 חודשים הביא לו הזמנה לחתונה. בלי תיקון של כסף ובלי עוצמות של... רבותיי, עכשיו דיברנו כמה צריך לתרום וכמה צריך לעשות וכמה צריך להחזיק בתלמודי תורה ותלמידי חכמים וארגונים שעושים לשם שמיים. והלוואי שכולנו פה נעשה חומש. אמן. והלוואי שהחומש של כולכם יהיה 2 מיליון שקל. אמן. והלוואי שתיתנו כפי יכולתכם. אמן. והלוואי שנהיה תמיד ממחזיקי ואוהבי תורה. אמן. אבל שלא תעשו מלח ממון חסר, כי בין חסד לחסר אין הבדל. תכתוב חסד, תכתוב חסר אותם אותיות, רק בדלת יש צ'ופצ'יקוץ קטנה בין דלת לרש. אתה יכול לעשות חסד עם אחד שהוא עקצן, ושאתה עושה חסד עם עקצן, אתה מוריד את הקוץ מהדלת, אתה נשאר חסר, כאילו לא עשית. זה הבדל בין חסד לחסר. תבדוק עם מי אתה עושה, תבדוק במי אתה מחזיק, תבדוק למי אתה תורם, תבדוק במי אתה תומך, כי אתה חייב להיות תמכין דאורייתא. אתה חייב לתמוך בתורה, אתה חייב ללמוד, לקיים ולדאוג שאחרים ילמדו ויקיימו אותה. אבל תבדוק למי אתה עושה, למי אתה משלם. יש לי בחורים מסכנים, האמא שלהם הייתה על ערש דווי, אבא שלהם על ערש דווי. מסכן, ילד, התרחק מהתורה, לא רוצה לשמוע תורה. בחור בראשון, לא רוצה לשמוע על רבנים, למה? התקשר לאיזה מישהו לעשות תיקון, שאבא שלו היה חולה, גוסס. אמר לו, תעשה תיקון, תביא 10,000, אבא שלך יקום. הוא אמר לאלישע במירון, תביא 20,000, אין לך, תביא צ'ק, אל תדאג. תוך, איך שהצ'ק ייפרה, אמא שלך תקום. איך שהצ'ק נפרה, אחרי שעתיים, הודיעו לו שאמא שלך נפטרה. אמר לי, איך זה רבנו? אמרתי לו, גמרא, צדק לא עשית, חסד ודאי לא עשית, החסרת מישראל. אם היית לוקח 20,000, נותן 10,000 לתלמוד תורה, לאברך, למזכי הרבים, לאיזה רב שאין לו מה לאכול, אין לו איך לפרנס את הילדים, בזכותך הוא יישב ילמד, ילמד הרבים. היית נותן 10,000 לעניים מסכנים, אמיתיים. צדקה בבית, איך אמר הרב יורם בבסי הזה? אמר, צדקה מתחילה מהבית. צדקה מתחילה מלקנות את הילד ילקוט. כן! היית עושה את ה-20,000, היה עוד סיכוי שהיה קורה משהו טוב. אבל אתה החסרת מישראל הנזקקים. נתת לאלה העבריינים הפושעים. איך אמרה ביתו של נקדימון? אבא לא בדק את הצדקות שלו, הוא לא בדק למי הוא נותן. וגם שנתן, לא נתן מספיק. וגם שעשה, לא לשם שמיים עשה. אמת. מה זה? תקשיב. אין מעלה יותר גדולה מלהחזיק בתלמיד חכם. ואין מעלה גדולה מזה מלהחזיק
בן תורה לומד ומלמד. ואין מעלה יותר גדולה מלהחזיק אדם שמזכה אחרים. אין מעלה גדולה מזה. אם אתה יכול לעשות לו העברות, הוראות קבע, לתת לו מה שאתה יכול. מה שאתה יכול, אבל יש דרך. יש גישה. הרבנים שלמדתי מהם בחיים לא באו לכוללים, או לא באו למקומות אחרים וביקשו כסף. הוא בא לדרוש בדרשה של מישהו, הוא דרש, הלך הביתה. בכולל שלו, הרב ליאור כך לא נצא לו בחדרה, יש לו מסגן, חשמל, אור, מלא בסקורות, הוא בכולל שלו. הוא אומר להם, רבותיי, כפרה עליכם, מהכרת הטוב שלכם, אתם באים לפה? יש תפסים בכניסה. אני מחזיק פה אברכים. אתם באים בעלי בתים? כמה שאתם יכולים? 100, 250, 500 אלף, תעשו הוראות קבע. יהיה לכם זכות בהחזקת הישיבה. מה זה מותר? לא רק מותר, מבורך. אבל איפה הוא עושה את זה? אצלו בבית שלו. אצלו בישיבה שלו. תחשוב עכשיו מישהו אחר מבחוץ היה בא לישיבה של הרב ליאור ומוציא הוראות קבע. לא יפה. לא מתאים. זאת אומרת, לכל דבר בחיים, תבינו, מותר הכל לעשות. יש זמן, מקום ואיך. אתה רוצה לעשות חסד? אתה רוצה לתת לעניים? אתה מכיר מישהו כמו אבי בנועם? רבי אברהם, בנועם, זה קודש קודשים מילוד. אתה יודע, אתה נותן לו, אתה נותן לעניים. אבל היום, על מי אתה יכול לסמוך? על איזה עמותות? כמעט, כמעט, על מי? אז אני כמה פעמים אמרתי בשיעור, רבותיי, אני הכי בעד חסד. אני בעד רחמים, בואו תראו אצלי באוטו, יש לי ארגזים עד היום. אבל למי? תבדוק, לפני שאתה נותן בחוץ לרחוקים, תראה את הבית שלך מי זקוק. ואם בבית שלך כולם שלמים, תן לשכנים. פושט יד. פושט יד לצדקה. הלכה בשלו, פושט יד לצדקה, אפילו גוי, תן לו חצי שקל. פרוטה לצדקה. אל תבדוק אותו. אתה מדבר איתי עכשיו על קטנות כפרה. אני מדבר שעכשיו אדם בא שם 1,000, 2,500, שם סכום. בדוק למי אתה נותן. בדוק במי אתה תומך. בדוק, אל תגיד נתתי וזהו. אתה יודע כמה אנשים הולכים הולכים לרבנים גדולים עם שמות, הוא שם 10,000, הוא מרגיש זהו, נקי בלב, עשיתי, אני כל העולם שלי, אני חצי אלוהים. אתה לא יודע שבאותו רגע הוא קיבל את הקללה הכי גדולה בחיים. למה? אתה לא, מה אתה חושב, שנתת וזהו, הלכת? בדקת למי אתה נותן. בדקת למי אתה נותן. כן, בא בן אדם עכשיו בחוץ, תן לו. עומד בדרך בצמתים, תן לו. כן. נכון. נתתי שיעור שלם על זה, אם תפתח ביוטיוב. אני מכיר את כל השיעורים שלך. יופי. אני הוא בן אדם שהוא לא מתבייש. אמת. הביאו לו אדם שמתבייש. כי הוא היה פעם, השיר נהיה אני. גוי תן לו. לא. גוי. גוי מבקש צדקה תן לו. אני אסיים איתכם באיזה בדיחה יפה, שלצערי ככה נראים פני הדור ופני כמה רבנים, כי יש טובים ברוך השם, ואני נוהג להזכיר המון את שמם ואותם. אבל אני רוצה להגיד לכם בדיחה שהיא כבר לא בדיחה, היא גם ניתה בזמן שלנו. לצערי גם אצלנו, גם בשחור לבן שלנו, הכמרים גם לבושים בשחור לבן. ויום אחד, ארז יחיאל האהוב שלי, ויום אחד בא איזה גנב אחד לכומר, ואומר לכומר, כומר, תעשה לי טובה, תקן אותי. אומר לו, פיקונוס, מקונוס, צ'יקוס, ניקוס, ורטיס, מה חטאת? אומר לו, ואני חטאתי בחטא גזל. אומר לו, מה, כמה גזלת? אומר לו, תראה, אני גזלתי כך וכך וכך. אומר לו, תשמע, מכל מה שגזלת, 20% מהגזל שגזלת, תתרום לכנסייה. אמר לו, ואיך אני אדע כמה? אמר לו, תעשה חשבון, שב, אני מחכה לך, אני אמתין לך, תבדוק כמה גזלת, תעשה 20% במחשבון אצלך באייפון, תתרום. הוא עשה חשבון, כפול 20%, הגיע ל-$910. אמר לו, רבנו, $910 זה חטאי. אמר לו, יופי, תעביר לי דרך האיקסים, תעביר לי את הכסף, ואני אעשה לך, אתרה, אני אעשה לך תיקון כמו הרבנים פה, אני אתקן אותך. אז הוא אמר לו, רבנו, ריפס, ראה שיש לו רק מאיות. נתן לו 1,000, אמר לו, רבן, אין לי עודף. אמר לו, כפר, אם אין לך, לך תגנוב אותי. מה שנהיינו.
לך תגנוב. לא משנה מאיפה קיבלת, לא מעניין אותו. לא מעניין אותו עם ישראל. לא מעניין אותו התשובה של עם ישראל. מעניין אותו רק לדרוס ולרמוס ולרמוס ולדרוס ועוד לדבר על אחרים. פני הדור כפני הקן. קהל קדוש, מושב שיבולים, נראה לי זה השיעור הכי ארוך שדרשתי לאחרונה, היה לי כיף איתכם, מענוג איתכם, גלשנו גם לשחרות, גם על נקדימון, גם על תיקונים, גם על רבנים, גם על מי לא השתבר שמו. כבוד הרב, לא גלשנו לשחרות, זה הסדר יום. אתה אומר לא שרתי בלבן. הלכנו בסדר יום שלנו, אני קורא שאחרי השיעור הזה באמת נלמד, התיקון הכי גדול זה תלמוד תורה, והתיקון הכי הכי חזק בעולם זה תשובה שלמה. ואין תיקון יותר מבורך וקדוש אצל השם מלשנות את עצמך ואת המידות שלך. ובעיקר לדעת, שאתה עושה צדקה וחסד, לשם שמיים תעשה. וכבר שאתה עושה, תבדוק למי אתה עושה. ותעשה מספיק. אחרת, חס ושלום לא עלינו. אתה יכול להיות הכי עשיר בעולם. מגפה אחת, אפצ'י אחד קטן. מחר, מיה, איך אומרת הגמרא? מאיגרא רמא. אתה תיפול לבירא עמיקתא. זה מה שקרה לביתו של נקדימון. היא נפלה למקום הכי נמוך בעולם מבחינה כלכלית. גם בכפרים הערביים, גם גלילי בהמות, וגם נשארה בלי כלום בחיים. למה? כי היה לה אבא שיכל להחזיק את כל ירושלים, אבל החזיק את עצמו ולעצמו. סליחה שאני קוטע אותך, כבוד הרב, זה סיפור שאני שמעתי אולי את זה מאצלך, שאבא שלה, איפה שהיא הלכה זה היה אח של אבא שלה, נכון? זה, סיפרתי את זה לפני הרבה הרבה שנים, וחבר, כבר עליך אתה מעריץ, אתה... אני רואה... הוא חיתן אותה! נקדישה, אנחנו נעריצה! הוא חיתן אותה! מושב שיבולים, קהל קדוש! אללה, שבר שמו, נהנה לי פה! באמת... שיבולים באר שבע! זה באר שבע יותר, באר שבע פה! כן, קלעתי פה חצי קהל מלווים בריבי! יש פה קבליסטים, אני זהו, אני רץ, אני הולך. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה, כמו שהזמינו פה בעלי הבית, בעלי אכסניה, בעלי הסעודה, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה יכול לקשור לאברהם. השיעור הזה כולו לרפואת פנחס בן מסעודה. אז לדאוג בעריכה, אסתר אדרי בת ימנה. מי מארגן השיעור? מי מארגן השיעור? שחר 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 האוף שלי, קודם כל לך השיעור. תענוג. אסתר אדרי בת ימנה, רפואה שלמה. אז כל השיעור הזה הוא לרפואת פנחס בן מסעודה. אסתר אדרי בת ימנה ואסתר בת ימנה. אדרי בת ימנה, רפאל אדרי בן סולטנה. רפאל בן סולטנה. ואביחי בן אליזה. ואביחי בן אליזה. בסדר, לא צריך לעשות את זה. חנן. כבר אמרנו. לכולם. אמן, כל עם. ולתשובת כולם, כל המתקנים שיחזרו בתשובה. אמן. מי שיבואו על תיקונם במהרה. אמן. אני אוהב אתכם, קהל, היה לי מה זה כיף. עכשיו הרב יישאר איתנו, הרב יישאר איתנו. אני נשאר איתכם עוד כמה דקות. קהל קדוש, מי שרוצה להזמין שיעורי תורה 052977 1033. רכים משחר אוטומטי. היה לי כיף, זה מושב שיבולים.